השקוף הזה שכל הנושא של מעצרים מנהלים, אנחנו מרגישים שזה מאוד שקוף לחברה הישראלית. היא לא כל כך מודעת לזה, היא לא כל כך רוצה לדעת על זה. כפי שאנחנו נחזור חזרה לנעמה יששכרוב, שהציבור סוער ממה שקורה ברוסיה, אבל לא מה שקורה במערכת שלנו. כעיקרון, המאבק פה הוא לא למען דמות מסוימת, אסירה מסוימת, אסיר מסוים, אלא נגד הצווים המנהליים ככלל, כעונש גורף או כשיטה גורפת, כמדיניות גורפת. היות והיבה, כמו הרבה אסירות ואסירים פוליטיים, התחילה בשביתת רעב. רצינו, החלטנו שאנחנו מציבים את התא הזה פה. הרעיון היה שאנחנו נתחלף כל שעתיים במשך 35 שעות. תשב אישה כפותה במשך שעתיים עם עיניים מכוסות. חשוב לנו אחר כך לשמוע מכל אחת מהן איך הם הרגישו עם השעתיים. חוויה מזעזעת. כל הרגשות וכל המחשבות והכל עוברות סטפ ביי סטפ במשך השעתיים האלה. וזה נורא, בגלל שאני יודעת שהזמן שלי כאן הולך להיגמר עוד מעט. אני יודעת שהיא שם... בזמן שאין לו דדליין. אני לא יודעת מתי יוצאת. פשוט חסרת אונים לגמרי. אם ראו אותי חלילה, היו קולעים עוצרים. אני חושבת שכל העיניים של המדינה היו נשואות אליי והיו מנסים לעזור לי, ואני חושבת שלא היו נותנים לדבר כזה לקרות. אני מסתובבת כל יומיים ברשת ורואה את התגובות. השבק יודע מה הוא עושה, אין לנו מושג מה היה שם. כל מיני כאלה אמירות כאלה קשות וקשוחות ואדישות. כאילו אם כל בן אדם שאומר את הדברים האלה היה קולע את עצמו. 10 דקות בתוך הדבר הזה, עם הזיקים מאחור, עושמים לו את העיניים, הוא לא יודע מתי זה ייגמר, שייתן לעצמו דקה לראות איך זה מרגיש. אני לא הייתי שומעת את המשפטים האיומים האלה. אני ממש מקווה שזה יגיע לתקשורת שלנו, לתקשורת זרה, שהיא אפילו מספיק לחץ, היא לא תצטרך לשבת שם יותר. אם היא כל כך מסוכנת לנו, תשלחו אותה בחזרה לירדן. לא עושים את הדברים האלה, אנחנו פאקינג מדינה אלימה, אלימה. חשוב היה לנו שזה יבוא מלמטה. נשים ללא קשר לארגון, שזה משהו עממי. חשוב היה לנו שזה יעבור מסר למדינה, למשרד הביטחון, שזה מה, אנחנו כאזרחים של המדינה, לא ארגון, אזרחים של המדינה מתנגדים לזה. הרעיון היה שלא רק נשים מארגנות את זה בלבד, אלא גם נשים יושבות במיצג הזה לבד, שומרות. למעשה, המרחב הוא רק נשי. אם אנחנו יודעים שאנשים יצאו אחרי שנים מצב מנהלי, ממעצר בצב מנהלי, ולא רושמו בדבר. יש מערכת משפט, אמורה להיות מערכת משפט. אדם אמור להישפט על מה שהוא עשה, לא על משהו שהוא כביכול יעשה. אנחנו יודעים שללא מערכת המשפט, ללא בית משפט העליון, המערכת הזו של דיכוי לא הייתה מתרחשת. מה שקורה עכשיו זה שהסוסים מגיעים ומנסים להפחיד את הצון של, את המרעה של הפלסטינים, וממש דוהרים לתוך הצון. אל תקרבו, אל תקרבו. אני מבקש מכם
להתרחק, אבל לפחות לא להתרחק לצון. בג'יב الغنم בג'יב الكلب בג'יב الخيل مثل ما شاف كل يوم مشاكل كل يوم مشاكل اذا في من تبعين التعايش يعني ببقى شوي هادي بس اذا فيش مشاكل مشاكل كثير كثير تروح عند البيت كيف الحال الحمد لله בלב בקעת הירדן, קהילת רועי הצאן של רשש, המונה 80 אנשים, נאלצת להתמודד עם הנוכחות המאיימת של המתנחלים מהמאחז הסמוך, מלאכי השלום. פעמים רבות, היחידים שעומדים לצידם הם פעילות ופעילי זכויות האדם שמגיעים לבקעה כדי ללוות אותם בזמן המראה. מה הבעיה שלך עם הרועים פה? אפשר לדעת מה הבעיה שלך? מטריד אותי, גברת. يعني مش بس بصروخ بك حتىك بقول لك ما بخليك الا بتطلع من المنطقه وبقول لك انت هاد ممنوعه يعني بتلقى الكلب على الغنم والخيل ومثل ما شفت انت قبل شوي شو عمل وانت موجود كيف لو مش موجود انت بعمل اكثر الغنم بالخيل يا حنان الطريق حنان الطريق طريق لهناك ليش مشاكل انت بدل ما بعضهم ها يعني انت شفت قبل شويه بالخيل هذا غنم معشر يعني فيها بده يولد وهو بالخيل وبالكلب تبعه طبعا بدها تطرح انا بتعب على الغنم بخسر عشان الخروف هذا بصرف على اولادي على هذا هو بيجي بالخيل بالكلب بخلي الخروف بموت هذا طبعا انا بخسر عشان المشاكل والعنف صار جهاد لواحد صار بس مش في نفس اليوم زي ما تقول اليوم بالغنم وبالخيل وهذا بكره بصير جهاد بعد بكره الغنم مش على في نفس الساعه بتجهد بعد يومين بعد ثلاثه ايام بكون الخروف ميت في بطنها بصير ازور بكات الاردن وצפון يم الملح مستر على ك 1.6 مليون دونم שהם כמעט 30% משטח הגדה המערבית. מדינת ישראל אוסרת על הפלסטינים להשתמש ב-85% מהאדמות בבקעה. אסור להם לגור שם, לבנות, להניח תשתיות, לראות צאן או לאבד את האדמות. הקהילה ברשש עצמה גם לא מחוברת למקור מים. בזמן שארגון הבריאות העולמי ממליץ על שימוש של 100 ליטר ליום לנפש לשימוש אישי וביתי, תושבי הבקעה הפלסטינים נאלצים להסתפק ב-30 ליטר בממוצע, פחות משליש ממה שמומלץ. מדוע התחילו לפעול באופן הזה בבקעה, ומה עומד מאחורי ההתנהלות הזאת? מה שרואים היום זה תוצר של תהליך בכמה שלבים, כשהראשון הוא הריקון של הבקעה במהלך 67, השני זה הירי על הפליטים שמנסים לחזור לשם, השלישי זה הקמת ההתנחלויות ששודדות את המים ואת הקרקע במקומות הטובים ביותר בבקעה, מתוך 85 אלף איש בבקעת הירדן, נשארים בסוף 67 11,000 איש, כלומר שמינית ממספר התושבים. בגדה המערבית אין מקום דומה לזה. מה בדו غنم ما بدو هذا هو بده الارض هذه بتبقى فاضيه ما فيها ولا واحد فلسطيني. קרן קיימת לישראל משתלטת על מעיינות ומקורות מים. יש אקלים סובטרופי, זה גן עדן למתיישבים חקלאיים. בעצם בבקעת הירדן מתבסס מודל של כיבוש קולוניאלי שנותן רווחים למי שלפעמים מתחילים בתור קיבוצניקים, לפעמים מתחילים בתור מושבניקים, זה לא משנה. מישהו צריך לסלול דרכים, זה עושה בשבילם המדינה. מישהו צריך לאכוף על החקלאים והתושבים הפלסטינים להשלים עם זה ששדדו מהם את מקורות המים. אני לא מפעלה בזה שחקלאים, אני עושה את מה שמוטל עליי, ואם מוטל עליי, להזיז. להזיז בהנחיית המתנחלים. ומישהו צריך להזרים משאבים חדשים כדי להחזיק את ההתנחלויות האלה אחר כך. כלומר, זה רווחים פרטיים וזה פרויקט של המדינה. מי שעומדים לצד הפלסטינים הם פעילות ופעילי זכויות אדם ישראלים, אשר פעמים רבות מגינים בגופם על הרועים, מבקשים מהצבא להציג אישורים ולא פעם נוכחותם מאפשרת לרועים לצאת למראה בתחושת ביטחון. האם אלו הם באמת הפרובוקטורים כפי שהם מוצגים בתקשורת המרכזית? בדיוק ההפך ממה שאומרים עלינו, אנחנו מורידים את מפלס האלימות, אנחנו לא מרימים אותו, גם עם זה שהחיילים מתנהגים קצת יותר באנושיות אל הפלסטינים, וגם המתנחלים פחות אלימים, כי הם יודעים שהם מתעדים אותם. הם לא משלמים מחיר הרי אף פעם על שום דבר שהם עושים, אבל הם כן יודעים שיש לזה איזשהו הד תקשורתי שהוא לרעתם. אנחנו כאן כי אנחנו מאמינים בצדק. אני בפעמים אומר לאלחנן,
שהוא אומר שאנחנו פרובוקטורים, שככה פרעה אמר למשה ואהרון. כל מישהו שמכניס לאנשים רעיונות מוזרות כמו שיש זכויות, הוא הפרובוקטור. הלו, תוריד את הידיים. תוריד את הידיים. תוריד את הידיים. אנחנו משתמשים בפריבילגיות שלנו. יותר קשה לגרש אותנו ולהפר את החוק איתנו, למרות שעושים את זה, מאשר הפלסטינים. אין ספק שהנוכחות שלנו שם תורמת ליכולת שלהם לצאת חזרה לאדמות מרעה. אחד מההצלחות שלנו זה העצמה. אנשים כאן, לפני כמה שנים, רק היו רואים כאן את המתנחלים צופים עליהם למעלה, היו נשארים במאהל. היום גם כשאנחנו לא כאן, באומץ רב, הם באים, הולכים, גם בלעדינו, ומתאמים עד כמה שאפשר מהמתנחלים. הדבר שהכי מפחיד את מדינת ישראל זה שיתוף פעולה לא אלים בין יהודים ופלסטינים. כי זה הדבר שהכי מערער על העליונות של היהודים. זה שישתפו פעולה באופן לא אלים. שיתוף פעולה אלים הם מתים, זה דבר שהם הכי אוהבים, כי הם יודעים גם להתמודד עם זה הכי טוב. כתוב בפרקי אבות, במקום שאין אנשים אשתדל להיות איש. במקום שאנשים כאן חסרי ישע, מישהו צריך לעמוד איתם. זהו הכפר שייך דנון בגליל המערבי. היום אפגש עם קבוצת נעימה. נשים ערביות ויהודיות מקדמות השותפות. הן יצרו קהילה משותפת באזור ומתמידות בכך כבר 4 שנים. הסתקרנתי לשמוע את סיפורן. אז מה הייתה המוטיבציה להקמתה של הקבוצה? אירועי צוק איתן 2014 והאווירה המתלהמת שנוצרה סביב המלחמה הזאת. מצד אחד פחד מאוד גדול של כל הצדדים, אני חושבת, ושנאה מאוד גדולה. בשבילי זה היה קו אדום. אחרי צוק איתן היה הרבה, يعني ניתוק, הרבה בעיות. כמעט איבדתי את האמונה. כי איפה? אנחנו 30 שנה עובדים ביחד, ופתאום את רואה כאילו אויבים, לא חברים. חיפשתי עוד יהודיות, במיוחד אלו שפחדו מהערבים, שהם דיברו איתי בצורה של אוי, אני מפחדת להיפגש, מה הם יגידו, מה הם ירצו. ואמרתי, זה בדיוק הסיבה בשביל להקים קבוצה כזאת. ישנן תוכניות רבות הכוללות מפגשים בין יהודים לערבים. המפגשים הם לרוב חד פעמיים או לתקופה מוגבלת ומונחים מקצועית. נעימה לעומת זאת היא קבוצה המתקיימת עצמאית במשך שנים ומזמינה מנחות מדי פעם. על פי מחקר של הפרופסורים לפסיכולוגיה אמיר ובן ארי, מפגשי דיאלוג יכולים לקדם שינוי בשלושה תחומים. התחום הקוגניטיבי, הכולל שינוי בעמדות, בתפיסות, בסטריאוטיפים ובדעות קדומות. התחום הרגשי, הכולל עיבוד תחושות הדדיות בין חברי הקבוצה. והתחום ההתנהגותי, הכולל הגברת הנכונות למפגש ולשיתוף פעולה. שאלתי את חברות הקבוצה לדעתן על השפעתה של הקבוצה עליהן ועל סביבתן, וגיליתי שתשובותיהן הכילו את אותם שלושת המרכיבים. אין ספק שמה שקורה בקבוצה כזאת, שיש בה מרקם יחסים כל כך חיובי וטוב, שיש בה די איזון בין חברות שונות, יש לה הדהוד בתוך בני המשפחה, בתוך מעגלים שונים שנפגשים. ומה חושב הגבר שבביתו אנו מתארחות? במצב הקיים, בסיבוכים הקיימים, זה קשה, קשה מאוד. אבל הם עושים את הדוגמה. הם מראים לנו איך אפשר לשוחח ביחד, להבין אחד את השני. רציתי לשמוע גם איך הן מתמודדות עם המטענים וההתנסויות של כל אחת, עם הנרטיבים האישיים, עם הכאב. מה קורה אחרי אירועי אלימות? כל האירועים שעברו עלינו, אנחנו פשוט דיברנו עליהם. זה לא הזיק וזה להפך. זה יותר ויותר חיזק אותנו ונתן לנו להיות ביחד. תמיד דיברנו על הכאב של האנשים, גם של הנפגעים וגם של המפגעים. אנחנו חייבים, אפילו למרות שזה כאב,
אם זה מבחינה החברה הערבית או החברה היהודית, אבל אנחנו חייבים לדבר. בית עמק נוסד על כפר ערבי בשם קוויקאט, ואני ערה לעובדה שזה קוויקאט. אני שמעתי את הסיפורים של התושבים ודאגתי ללכת לשמוע, לשאול. אני מנסה להתחבר לחוויה שלהם ולהיות חלק מזה, לא בשביל לרחם עליהם או להרגיש רע בשביל עצמי, אלא רק לדעת, להיות חלק מזה, להיות לדעת. אנחנו לא רק שנשב ונדבר ולאכול וזה, אבל אנחנו גם צריכים לשים על הפצע שלנו, לרבות את הפצע. הפצע, שכל אחד יש בפנים משהו שהוא, שיש לו פצע בפנים, והוא כאילו רק סותם את זה ככה, שאף אחד לא יראה את זה. אנחנו מאוד זהירות לאן זה הולך. עד כמה אנחנו נכנסים לזה. לא נגענו בקונפליקט, בנרטיבים השונים עד הסוף. נגיד ביום הנכבה או יום העצמאות, הרגשתי שזה קצת כאב לחלק. פעם דיברנו על עצי זית, זה היה בט"ו בשבט אחד. דיברנו בזוגות. שמעתי את הסיפור שאני מספרת לך עכשיו מהערבייה, שהיא אמרה, היא מדברת אליי על עצי זית, אבל העצי זית האלו היו שייכים לאנשים אחרים, והיא בכלל לא התייחסה לזה. היא אמרה לנו את זה אחר כך, כשהיא הרגישה יותר בטוחה, שידעה שאנחנו נוכל להכיל את זה. היום הן עובדות בקבוצות קטנות על פוסטרים שיתארו את החוויה שלהן בקבוצה, עם מינימום דיבורים. ואז מתפתח לו שיעור ערבית מאולתר. נתעלם עכשיו או תעלמנה? הלוגה מן אל-שריה. من الاصحابي من مزرعه تعلمنا ما بعد احنا اسا بدنا نتعلم ونحكي العربي وما اولي من البوسترين كان יש לנו קצת את הבלגן שיש בחברה אבל כאילו אנחנו בנאים החיים בתוך איזה קפסולה איש של שפיות אנחנו כמו עכבר בחתולים רוצים לגשר את חיים יותר טובים חיים של שלום מי העכבר ומי החתול? מי החזק. אז איך הן רואות את העתיד בגליל המערבי ובארץ בכלל? האם יש להן תקווה לעתיד טוב יותר? זה אפשרי. זה אפשרי שיהיו לנו חברויות, וזה אפשרי שנכיר. וזה מרקם החיים פה בגליל המערבי. אם יש לנו את השקט והשלווה, בכל העולם לא יהיה כמו המקום שלנו. אני יסמין ממבשרת ציון, אני בת 18, ואני החלטתי לסרב להתגייס לצבא, כיוון שאני חושבת שהמצב שלנו בישראל דורש שינוי מיידי, ואני רוצה להיות חלק קטן בשינוי הזה. אני חושבת שהאקט של הסירוב זה אקט שמעורר המון שיח והמון, גם המון כעס וגם תמיכה על מה שקורה פה, על הכיבוש והפעולות שלנו בשטחים. השיח הולך ומתקדם, ואנשים ממשיכים לחשוב על זה ולנסות אולי להגיע לפתרונות. אפילו אם אני, אם הסירוב שלי גורם לעשרה אנשים לחשוב יותר לעומק ולחשוב על מה שהם יכולים לעשות בישראל, אז אני חושבת שזה כבר השפיע וזה כבר מוביל לשינוי. למדתי בקורס של מדעי הרוח, שבו למדנו על היסטוריה, פילוסופיה, ספרות, מדעי המדינה, ושם קיבלתי כלים שלדעתי מאוד מאוד חשובים על איך להסתכל גם על החדשות וגם על ספרים וגם על איך שאנשים מדברים בצורה הרבה יותר ביקורתית. התחלתי לקרוא דיווחים ממדינות אחרות על המצב הישראלי והפלסטיני, על הקונפליקט הזה. ולמרות שיש שם כל מיני היבטים שאני לא מסכימה איתם, זה כן גרם לי לחשוב על כמה חוויות ונרטיבים שונים מרכיבים את מה שקורה פה, ושאי אפשר להסתכל על זה רק מנקודה אחת.
נשפטתי בפעם הראשונה לעשרה ימים ובפעם השנייה ל-20, ואז נשלחתי לכלא. המדים עצמם לא גרמו לי להרגיש כמו חיילת, אני רואה את זה כמו תלבושת אחידה, אבל כן, כל הזמן קוראים לי חיילת, אומרים חיילת בואי, חיילת תלכי, חיילת תעמדי, ואני כל פעם אומרת להם, תקראו לי מה שאתם רוצים לקרוא, אבל חיילת אני לא. לכי לעזה, לכי תגור איתם, לכי תהי מחבלת, לכי תתחתני לדאעש. היו, זה לא כל כך הפריע לי התגובות האלה של אנשים שאני לא מכירה. אני מרגישה שזה יותר תגובת רפלקס מאשר כל דבר אחר. מה שיותר פגע בי זה אנשים שהכירו אותי ויודעים מי אני, וככה הם מגיבים. הציבו אותי, אני לא התמודדתי, לא כתבתי, לא הגבתי. אני אישית חושבת שזו לא הייתה הדרך הכי נחמדה ונכונה להתבטא, אז אני לא אלך ואני אגיד לאנשים אסור לכם להגיד או זה. אבל כן זה פוגע, זה לא נעים. בשביל להתחיל את התהליך של שירות לאומי, אני חייבת קודם כל לקבל פטור מהצבא. אני לא יכולה להתחיל את זה סתם ככה. והרבה אנשים מאוד מופתעים, הם גם לא ידעו שזה המצב, וגם הם לא חשבו שאני מעוניינת בלעשות שירות לאומי. אבל זו התפיסה הראשונית, שאם אני לא עושה שירות בצבא, אז מובן מאליו שאני לא רוצה לעשות שירות בכלל. וזה לא המצב אצלי. זה נכון, באמת לא הייתי עומדת בשטחים, לא הייתי מחזיקה רובה, לא הייתי פועלת באופן אקטיבי בתוך הכיבוש, אבל שהצבא זו מערכת, והמערכת פועלת מתפקידים מאוד קטנים וממערכות מאוד קטנות שמרכיבות את המערכת הגדולה הזאת. והיא לא יכולה לפעול בלי המערכות הקטנות האלה, ולכן כל פעולה בתוך הצבא היא בעצם מקדמת את הכיבוש. אני חושבת שהצבא יישבר קודם, אבל אני לא יכולה להגיד בוודאות. כרגע אני הולכת עם זה עד הסוף. אני הייתי רוצה להגיד לנערים בגילי, בסביב הגיל שלי, שכל הבחירות שלנו הם שלנו לקבל. וכל תהליך בחיים אנחנו בוחרים לאן ללכת. ואם הבחירה האם להתגייס או לא להתגייס זה לא הבחירה הנכונה בשבילכם, בסדר, אז תקבלו בחירות אחרות לגבי העתיד שלנו, כי זה העתיד שלנו ולא של אף אחד אחר. ואנחנו צריכים לפעול ולחשוב ולהתעמק ולהחליט לאיזה כיוון אנחנו רוצים לקחת את מדינת ישראל. מה זה ירוק? לפעמים מקווקו, סוטט על מפות עם קום המדינה, אבל לאט לאט הולך ונעלם מהתודעה הציבורית. קו הירוק? קו ירוק. הפרדה בין הערבים ליהודים. קו הירוק, ארץ ישראל. זה הכל שלנו. גם גבולות, הכל הכל שלנו. הקו הירוק הקודם, מסמן את הגבול הישן מאוד של ישראל, שלא הייתי רוצה לחזור אליו. לא סתם הקו הירוק לא מובן לרוב הציבור בישראל. למעשה, מדובר בגבול של מדינת ישראל לפי הסכמי שביתת הנשק משנת 49. אז מאיפה נובע חוסר הידיעה אודות אותו קו? בראש ובראשונה, חשוב להסתכל על מערכת החינוך הישראלית, אולי המערכת המשמעותית ביותר לעיצוב התודעה הפרטית או הקולקטיבית שלנו. אני מלמד אזרחות, ואני יודע מבדיקה שעשיתי וממחקרים שקראתי, אז המצב לא שונה בספרי היסטוריה ובספרי גיאוגרפיה. אין אזכור לקו הירוק. תלמידים מכיתה י' לא יודעים מה זה הקו הירוק, לא יודעים לעומק מה זה ששת הימים. הללי פינסון, דוקטור לסוציולוגיה של החינוך, חוקרת כבר שנים את הקשר בין השיח הפוליטי-חברתי לביטוי שלו במערכת החינוך בישראל. אז באמת הבאתי פה כמה דוגמאות, אז אפשר לראות באמת את ההיעלמות של הקו הירוק, אם רוצים, אם מסתכלים למשל על ספרי גיאוגרפיה. אז יש פה שתי דוגמאות, אחת מ-1982, אוקיי? שאנחנו רואים, מופיע יהודה ושומרון, לא כתוב גדה מערבית, כן? אבל הקו הירוק... אבל אני רואה כאן באמת את הקו. הקו הירוק מסורטט, והוא מסורטט, מי שקורא בפות פוליטיות, זה סימון של גבול. נכון. ויש הבחנה. כן, כן. אוקיי? ברורה. מה קורה 2007, אוקיי? פה, קודם כל, ארץ ישראל הגדולה, כולל הגדה וכולל רצועת עזה, הם יחידה אחת. פשוט אין כאן כלום, אין כאן התייחסות. אין כאן... שום דבר. אין כלום. זאת אומרת, יש מפה אחת, יש יחידה אחת. הגבולות של ישראל הם הגבולות של ישראל, כולל הגדה. אין אפילו סימון של הגדה. מה שיש זה מין כתמים כאלה, שאגב לא מוסברים, שהם שטחי A.
כשאתה מדבר על הקו הירוק, היה לך תלמידים שידעו מה זה? היו ידעו, אבל זה היוצא מן הכלל שמעיד על הכלל, וזה מהבית. תלמידים שגדלו בבית עם אוריינטציה פוליטית, שלפעמים מימין, לפעמים משמאל, אבל שיש שם, שבבית זה נוכח. אבל לא תוצר של מערכת החינוך. הנה מפה שהגיעה לידינו. זוהי מפה שחולקה לתלמידי כיתה ב', עליה נדשו לסמן היכן תהילו בחופש. שימו לב לתגובתה של המנהלת על הידוע של הקו הירוק. אני חושב שכל משרד החינוך, כל מפה שתהיה בכל ספר, תופיע ככה. יש תהליך של מחלקת הקו הירוק. והספרים מאוד השתנו. הקו הזה לא מופיע בכל ספר של משרד החינוך, זה נמחק. ככל שאנחנו מעמיקים בנושא, אנחנו מבינים שאין כאן רק ניסיונות טשטוש, אלא פשוט העלמה טוטלית. בספר האזרחות החדש, שבו מלבד כמה מפות בודדות, שהעדכנית מביניהן, היא משנת 49, אין מפות של ישראל של היום. זה ממש מהשנה. זה מפה שהבריטים כבשו את האזור. ופה של ועדת פיל, ותוכנית החלוקה יש מפה. והמפה הזאת של קווי שביתת הנשק ב-49. אם אנחנו נלך... נחפש מפה של מדינת ישראל היום, לא נמצא. אין אתם מפות. מעל 500 עמודים, אין לי אף מפה. כל העניין הזה שיש איזושהי ישות, מי יושב שם, מי גר שם, מה השאיפות הפוליטיות שלו, הדבר הזה הוא מאוד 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 בשוליים, אם הוא קיים. ובנוכחות של מפה, אם נגיד שמפה היא סוג של עיצוב תודעה, זה לא בנט. קל לזרוק את השמה על בנט, אבל זה דבר שהוא כבר, הדברים האלה הם... קיימים הרבה זמן עם שינויים. אני חייב לתת דוגמה לקו הירוק. יולי תמיר, שהייתה שרת חינוך, היא ניהלה מאבק להחזיר לספרי לימוד את הקו הירוק. ואז טענו נגדה שהיא עושה פוליטיזציה של החינוך. עכשיו, שאין קו ירוק, אז זה לא פוליטיזציה של החינוך? אז כאילו, אם מורה עכשיו... כשיש קו ירוק, אז זה פוליטיזציה של החינוך? את מטעני התודעה המשובשת מביאים איתם התלמידים לאוניברסיטה. הנה תוצאות המחקר של פרופסור אפרת בן זאב, שביקשה מסטודנטים לצייר את גבולות מדינת ישראל. מה שעניין אותנו זה איך אנשים תופסים את המרחב שלהם, ואיזה מין מפה יש להם בראש. אספנו 400 מפות כאלה, ועשינו רעיונות שליוו חלק מהמפות, כדי לנסות ולהבין למה אנשים מסרטטים את מה שהם מסרטטים, איך זה שהם יודעים על מקומות מסוימים ולא על אחרים. ביקשנו שיציירו אותו, וביקשנו גם שיציירו ערים שנמצאות בתוך השטחים. 50% מהסטודנטים בכלל לא ציירו אותו, למרות שביקשנו, כי הם פשוט לא היו מסוגלים, וזה גם תסכל אותם שביקשנו, כי מה פתאום מבקשים מהם דבר כזה. וגם זה ביש חלק מהם שהם לא ידעו. איך זה קורה? זה כי בספרים שיצאו בשנים האחרונות כמעט ואין מפות? אז מחקרים הראו שכן היו מפות, אבל גם כשהיו מפות הן היו מבלבלות. כי נגיד, נתנו לך מפה של ישראל, אז נתנו לך 4 מפות. ישראל בתקופת המנדט, ישראל לפני 67, ישראל אחרי 67. ותלמיד לא יודע לפרש את הדברים האלו, לא מבין מה יש עכשיו, הוא מבין שיש איזה מין בלבול לגבי זה. ואני חושבת שזה בכלל קשור לתפיסה בארץ, שלפעמים העבר והעתיד יותר חשוב עם ההווה. יש איזה טשטוש של ההוויה הנוכחית. מה שכן, בישראל של 2017, מורים שמעוניינים להעלות מודעות אצל תלמידיהם, יכול להיות שמסתכנים באובדן משרתם. בחרתי לדבר איתך ולא במייל, מהסיבה הפשוטה שכל מה שאני רוצה להגיד יגרום לך שיגיע לפה מנהל אחר במקומו. לא הייתי רוצה, תודה, שפתאום תרצה פה איזה תלונה, שבית הספר מקדם תכנים שמאלנים קיצוניים, כמו הקו הירוק. אתה מסומן, אני יודע שכהרבה תלמידים אומרים, המורה הזה וזה, אבל זה ברוח יחסית, אני מצליח איכשהו בדרך כלל לעשות את זה ברוח טובה. אולי זה נכון מבחינת המדינה לנסות ולטשטש את הקו הירוק במערכת החינוך הישראלית. הרי מדובר באותה מדינה שמעוניינת לשים את התלמידים שלה על מסלול ישיר לשירות בצבא המוסרי בגלקסיה. איך הם יצליחו לשרת את ארצם אם הם ידעו את גבולותיה של מדינת ישראל?